אדם אחד שהיה לו תמונה של אשתו לשעבר בארנק שלו. עכשיו אשתו החדשה שואלת אותו, תגיד לי, מה יש לך תמונה של אשתך לשעבר בארנק? מה, אתה עדיין בקשר? מה קורה פה? הוא אמר לה, לא, כל פעם שרע לי בחיים, אני מסתכל על התמונה. אמר לו, סליחה? מה זה הדבר הזה? לא, אני מסתכל, יותר גרוע מזה לא יכול להיות. אני רוצה להגיד לכם שיש לפעמים יותר גרוע, יש לפעמים יותר טוב. ויהי ערב, ויהי בוקר, אומר הפסוק, תקשיבו טוב, ויהי ערב, ויהי בוקר. יש שחור, יש לבן. נוח מוציא מהתיבה, בהתחלה עורב, אחרי זה יונה. מה סתם? למה הוא לא הוציא תוכי? למה? כי בהתחלה ערב, ויהי ערב, יוצא העורב השחור, אבל אחרי זה אל תתרגש, יוצאת היונה לבנה. חכה ללבן. אבל החיים בגדול, אני אומר לכם, הם לא שחור לבן. גם בשחור יש מלא גוונים, וגם בלבן יש מלא גוונים. החיים הם הרבה יותר צבעוניים מה שאתם חושבים. אל תסתכל אחורה ותראה רק שחור בעיניים. אל תראה קדימה ותחשוב שיש רק ורוד. יש גם את זה וגם את זה, אבל הכלל הוא שבדרך כלל ויהי ערב, ויהי בוקר. אחרי כל תקופה קשה, יש תקופה טובה. חכה לה, היא כבר תגיע. בהצלחה.